very cheap for presents, souvenirs. לא צריך להיות מומחה גדול לתיירות כדי להבין שאחד הדברים שישארו אצל תיירי האירוויזיון הוא החוויה הבין-אישית שלהם. את לא יודעת אנגלית, והוא לא יודע עברית. לפעמים טוב גם להתחרבש איתה. הם נהנים. לא צריך להיות פרפקט. אם הם יהיו פרפקט, ילכו למוזיאון. יס, how are you? את יכולה אהוב? Very good, הם נהנים. בסדנה הזאת אנחנו נבין ונלמד איך מקנים ביטחון לאנשים שהם פה בארץ זרה. לקראת האירוויזיון, שאליו צפויים להגיע עשרות אלפי תיירים, חשו בעירייה צורך להיערך בעוד מועד ולהעביר את נותני השירות בעיר סדנאות. יש לנו מישהו דובר שפה אמהרית? אנחנו נותנים להם את כל הכלים האלה, איך להפעיל את הגוגל טרנסלייט, כדי שבאותו רגע יוכלו לתרגם את הצורך של התייר לפעולה מעשית של עזרה. איך ממש להשתמש גם שתמיד יהיה להם דף ועט פשוטים בכיס? אוקיי, אז מי יכול להיות תייר שמדבר אנגלית? חוץ מהתיאוריה, בסדנה משתדלים גם לתרגל על רטוב. Can you show me where it is? Yeah, of course. Just go straight. Okay. After the... After the hummus. After the hummus. Okay. Take a right. אין כמעט רשימת המלצות לתיירים שמגיעים לתל אביב שלא כוללת את המקום הזה, שוק הקרמל בתל אביב. באנו לבדוק עם הסוחרים בשוק אם הם כבר מבינים טוב טוב איך להתנהל, איך לדבר איתם באנגלית, ובאופן כללי, איך מתכוננים לזה. היינו בעירייה, ביקשנו פלקטים, Welcome to Israel, Welcome to תל אביב. נתנו הוראה, שיתנו את רואה מחירים. כן. שירשמו גם מחירים על כל דבר. וזה יהיה יותר נוח ויותר קל. בכסף אנחנו יודעים לדבר. זה הדבר הכי חשוב. How much אני יודעת, ומספרים אני גם יודעת. גם הנחות שמבקשים ממני, גם מזה אני יודעת. עולה לי, עולה לי, עולה ולא יורד לי. קבלים אותם ככה, כמו שאנחנו, הכי יפה, לא? זה הישראלית אמיתי שככה, עמך, הצעקות, הבלגן, הרעש. את רואה מה הם חפשים? דברים בעברית, שיהיה להם למזכרות. זה הדבר הכי פופולרי לתיירים. הם אוהבים את זה, והם לוקחים את זה, ונהנים. זה הכי פופולרי. אנחנו מוכנים כל הזמן. סך הכל 10-15 אלף תייר, אנחנו, יש להם מותר פה בשבוע, שמסתובבים ברגיל. השמש יצא, בוריקה עם ביצה! קובי מדוכן הבוריקה כבר הכין את נאום המחירה שלו בכל השפות. This pastry is my grandma make it so made. שיבורי קרטושקה יייצה מייסה, אריסה שו טומאט זה מניפי. Yes, yes, no, no! W.H. question! Looking for this buriqa, it's never seen it. תיירים שפגשנו היום נותנים ציון מעולה לסוחר הישראלי. It's not difficult. You can speak with all the people here at the market. It's no problem for us. In France, for example, they want to speak French, but if you come here, everyone is speaking English, huh? אני תמיד מסביר פניי לתייר, אז זה בסדר. אז ביט אתם, גם אם היה לך הכי טעים בעולם, את מרגישה שדפקו אותך, אז זה כאילו עובדים על תיירים וכאלה, לא בבית ספרנו. אז עם סדנאות או בלעדיהן, נראה שנותני השירות בתל אביב ממתינים לתיירי האירוויזיון בזרועות פתוחות. כעת אפשר רק לקוות שהטעם שאיתו יעזבו את תל אביב יהיה טעם של שירות עדיב, וכמובן של בוריקה. על הבוריקה, בוריקה, בוריקה!